רבותיי, ניצחנו, העברית ניצחה. בן יהודה ניצח. אבל היי, רגע, אל תוציאו את השמפניות מהמקרר, יש לנו עוד הרבה עבודה לעשות. יש לנו שפה אחת, אבל בכל מקום מדברים שפה אחרת. החרדים מדברים חרדית. החיילים מדברים צבאי. החבר'ה באינטרנט מדברים בהימומים, בגמגומים, באימוז'ים. יש לנו שפה אחת, אבל מי בעצם מנהל אותה? האקדמיה, העיתונים, ואולי בכלל לא צריך לנהל אותה. עד לפני שמוטרדים ומקטרים, בואו ללמוד ובעיקר להקשיב. עברית, רבותיי, עברית.